smoking with the dudes. טוב, אז מה המצב אנשים? כאן שי לירון וברוכים הבאים לסרטון חדש. פעם אנחנו הולכים לעשות סרטון על הלווין סופרייז, שאם אתם גם בקטע של לבדוק איזה אפדייטים מגיעים לפני שהם מגיעים, כאילו האפדייטים הצפויים לנו, אתם כבר אמורים גם לדעת על ה-DLC הזה די מזמן, דיברו על זה די הרבה בזמן האחרון. כמו שאתם רואים, אני עכשיו אקנה את הרכב, את שני הרכבים שיצאו, ולכל רכב יש כמה סגנונות בעצם. אז יאללה. טוב, אז חברים, אנחנו ממשיכים אל חנות המסכות. אמנם אין לנו בגדים חדשים בסוג של עדכון הזה, אבל כן יש לנו מסכות מקטגוריית המונסטרס, אז הנה כל מסכות המונסטרס. טוב, אז כן, הדבר הבא הוא בעצם הפלאשלייט, הגיע לאמיוניישן פלאשלייט. כמו שאתם יכולים להבין, זה פשוט פנס, זה אשכרה פנס, זה לא עושה יותר חוץ מלהעיר אור, זה פשוט בגלל שהלווין וחושך, אז צריך אור. אז זה בעצם הפלאשלייט שלנו, ואנחנו ממשיכים לדבר הבא. טוב, אז זה ברור לכולם שאי אפשר לעשות את הוידאו הזה בלי לשפץ את שני המכוניות. באמצע השיפוץ של המכונית הראשונה, שזה בעצם האלבני פרנקנשטיין, אתם בעצם תשמרו את שני הצופרים שיצאו לכבוד הלווין. אז יאללה, הילוך מהיר עד לצופרים, ואחרי זה עוד הילוך מהיר, והסבר בתחילת שיפוץ של המכונית ובסופה. טוב, אז כן, זאת האלבני פרנקנשטיין, אני נורא אהבתי אותה, אהבתי את הביצועים שלה, היא נראית לי אחלה של מכונית ואני ממליץ עליה נורא. יש לה ביצועים די טובים, היא מכונית קלאסיק ספורט למי שלא ממש קלט, ואנחנו ממשיכים אל הרכיב השני. טוב, אז אנחנו ברכיב השני שיצא לנו. כמו שאתם רואים, זה בעצם סוג של חיקוי של רכב הלוויות שיש לנו עד עכשיו, אלבני לארצ'ר, אני לא יודע את השם שלו, הוא מקטגוריית המאסל. זה בעצם רכב הלוויות רק עם זומבי בתוך הארון לוויות מאחורה, ובואו נשפץ אותו ואני אחזור לכם בסוף השיפוץ הזה.
טוב, אז כן, אנחנו עכשיו מגיעים לחלק האחרון של הסרטון. אז גם את הביצועים של האלבני לארצ'ר או משהו כזה, אהבתי. כמו שראיתם בשיפוץ, אני בהתחלה שמתי לה חלונות תקיעים, ואז החזרתי לחלונות הרגילים, כי קלטתי שבחלונות תקיעים לא רואים את הזומבי שמאחור, את הגופה. אם עוד לא שמתם לב, נוספו לנו עוד כל מיני דברים כאלה להלווין, את הדמויות האלה שאפשר לשים בעצם על הדשבורד. וזה מה שיצא, קצת מצייר שלא יצאו בגדים, יכול להיות מגניב אם היו יוצאים גם בגדים, בגלל שהכל עולה כסף, אז בהשוואה לקריסמס סופרייז אני חושב שהכל יישאר. אז עד הפעם הבאה, אני הייתי שי, אתם הייתם הצופים של גיימס אסל, ואני אראה אתכם בפעם הבאה.